היוש, הפינה היומית של מסלולי טיולים לחול המועד עם אביתר, ליכטמן, לאן אנחנו נוסעים היום? טוב, אז היום אנחנו ככה מצפינים לאחד המקומות, ואני אומר את זה על כל מקום, זה באמת כל מקום יפה בפני עצמו. <laughs> אתה <אחד> כמו <laughs> המק... הרבנית ימין, מה פרשת השבוע זה פרשה? <laughs> <laughs> שנזכה. <laughs> אז זה אחד המקומות היפים בעמק יזרעאל, באזור הצפוני יותר של הארץ, מקום שנקרא... תל ישראל ואין ישראל. זה בעצם שתי נקודות שאנחנו בוחרים לאן להגיע אליהן. זה גם בווייז בעצם? גם בווייז. לתל ישראל, תל ישראל, ולאין ישראל, אין ישראל. אוקיי, okay. וחניונים, מוסדרים, הכל. כן, בשתיהם יש חניות, בשפע, מקום מסודר. נתחיל עם תל ישראל. אוקיי. Okay. תל ישראל זה מקום שהתרחשו בו הרבה אירועים תנכיים. זה לא המקום עם המים? זה כמעט, אנחנו מתחילים שם כדי להשאיר את המים לסוף. Okay. זה המקום שבו היה את הסיפור עם הארמון של אחיו ושדה נבות, קרן נבות הישראלי, וגם עם יהוא ואיזבל, הרבה סיפורים קורים שם, גם בימי התנ״ך, אבל גם במלחמת העצמאות. יש שם קרבות על הכפר זרין ששכן שם, והפלמח בעצם ששחרר אותו, ועד היום אפשר לראות את האנדרטה המקומית. אז מי שמגיע לשם, מגיע עם תנ״ך. ומגיע גם לראות קצת את המורשת ונוף מדהים על כל האזור. אז לכל המשפחה, מגיעים, צופים בנוף, עושים איזה סיור אה, היסטורי ונוסעים ל... בדיוק. אז פה מחליטים, אם אתם משפחה מטיבת לכת, אתם יכולים ללכת ברגל לעין ישראל שנמצא במרחק. של כבין חצי שעה לשעה הליכה, כל אחד והקצב שלו. ואם אתם משפחה שרוצים ככה לעבור מנקודה לנקודה לדגום, אתם רושמים בווייז אין ישראל, ובמרחק חמש דקות נסיעה אתם מגיעים לאחד המעיינות הכי יפים באזור. מעיין ענק עם שפיית מים מאוד מאוד יפה. איך קוראים למעיין הזה? זה, זה המעיין עין ישראל. אבל מאיפה הוא בא, כמיים? אז זה מעיין שהוא מעיין, הוא נובע שם בשכבות הסלע, הוא מופיע אפילו בתנ״ך בתור העין אשר בישראל. וואו. ועד היום אנחנו יודעים שזה אותו מקום, הוא שימש את בני האזור לשתיית מים לאורך השנים. במהלך כמה שנים הוא התייבש, וחידשו אותו בעצם, הזרימו אליו היום, מזרימים אליו מים ממעיינות בסביבה. ובאמת מקום מקסים. מה זה הבית הזה שבאמצע? הבית לומר? באמת היה מבנה משאבה שלקח את מי המעיין ופיזר אותו ביישובים הסמוכים. והיום ממש אפשר להיכנס למעיין מסביב לבית הזה, המים מגיעים בחלק מהמקומות עד הקרסול, בחלק מהמקומות עד הברכיים. יש שם איזה נחלים קטנים שזורמים ליד, באמת מקום לכל המשפחה. ומי שרוצה לעשות גם איזשהו פיקניק או הלאה יש או משהו, יש שם שולחנות פיקניק מסודרים. חורשת אקליפטוסים מאוד מאוד יפה ומרשימה. מדע לצפיפות? אז זהו, אין ישראל, בגלל הגודל שלו, בגלל ה... הקלות של הנגישות, אז הוא אחד מהמעיינות הצפופים, וגם שם אני מציע, אם אתם רוצים להספיק את המעיין כשהוא נקי, כשהוא צלול, כשאין עדיין עומס, אז עדיף להגיע בשעות הבוקר המוקדמות, ואני אומר בכלל, זה טיפ לכל אתר בפסח, אתם רוצים לא להגיע עם כולם ביחד, תחשבו באיזה שעה היה לכם הכי נוח להגיע, זה אומר להתעורר מאוחר עד שאתם יוצאים. וקחו בחשבון שכל עם ישראל מגיע בדיוק באותה שעה. אבל הכי כיף זה לא לקום בבוקר, בגלל שאנחנו בחול המועד, אז אנחנו, זה הפוך על הפוך, אז מקסימום חוזרים לישון צהריים. כן, <laughs> ואם <laughs> אתם רוצים, מותר לישון עוד כמה שעות, אז תיקחו בחשבון פשוט שיהיה לכם הרבה חברה שם. טוב, אז הלאה <laughs> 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 לפינה הבאה. יאללה, לפינה הבאה. <laughs> תודה.